ברביעי לנובמבר 1995, י"א בחשוון תשנ"ו, עם סיום עצרת התמיכה בהסכמי אוסלו בשעה 21:30 לערך, החלו ראש הממשלה המנוח יצחק רבין ורעייתו לצעוד לעבר מכוניתם. לצידו הלכו שלושת חברי חוליית האבטחה בראשותו של יורם רובין, ראש היחידה לאבטחת אישים ארבני להב ואנשי אבטחה נוספים. כעבור מספר מדרגות מזהה עדי אזולאי, ראש ענף מבצעים בשבק, ארגז החוסם את הדרך וניגש לסלקו. בשלב זה עוזב מני להב ראש היחידה את גבו של ראש הממשלה ופונה לאחור. הרוצח יגאל עמיר, שמתין במקום למעלה מ-40 דקות, מזהה את הפרצה ובקור רוח עומד מאחורי גבו של ראש הממשלה ויורה באקדחו. ארבעה ימים לאחר הרצח מקימה ממשלת ישראל ועדת חקירה ממלכתית בראשותו של נשיא בית המשפט העליון לשעבר, השופט בדימוס מאיר שמגר. הוועדה תחקור ותקבע ממצאים ומסקנות בכל הקשור להיערכות הביטחונית והמודיעינית ובכל הקשור להבטחת האישים בכלל ובעצרת בעירה הרצח בפרט. הוועדה קבעה כי הרוצח יגאל עמיר ירה מאקדחו שלושה כדורים. שניים מהם, כך קבעה הוועדה, חדרו לגבו של ראש הממשלה, ואחד מהם פגע בזרועו של המאבטח יורם רובין.